נו, גברת שבתאי. רגע, אני אשלם אותך. רגע, ככה. נו. אז מה, את אישה חשובה? באו לקחת אותך ולימוזין. תגיד שאני מוכה? ששרונה לא מפקה לי בתוך הלימוזינה. יש להם הזמן, להפתיע אותי, רגע. תודה רבה. לא, אתה לא מבין, נכון? אוקיי, יאללה, נו, כנסי. נו, כנסי. לא, זה לא אמיתי. זה הבר משקאות שיש פה, אין לי מושג מה זה. איזה צחוקים. לימוזינה, חביבי, טוב. אני ברשותך, הולך לשבת רחוק ממך. תראי לי אותך. מה את עושה שם בסוף? אני מחכה. איזה קטע. לא, אתה לא מבין את הצבעים למעלה. אוי. זה כאילו... איזה צחוק. יאללה, נו. תעשי ביי ביי.